אוקיי, אז אני רוצה להפסיק לעשן. אבל מה עכשיו? מאיפה להתחיל? אני בסך הכל טיפוס עצמאי ולקחתי יוזמה ועשיתי מעשה. יש לי בכיסים עשרות פתקים שרשמתי ממודעות ברמזורים, מדפי זהב שחברים נתנו לי עם כל מיני שמות של תרופות, מרפאים, של מדריכים, מטפלים, מהפנטים, דוקרים, רבנים, מכשפות, מה לא? אבל איך אני יודע מה מתאים לי? איך אני יודע לכל הרוחות מה מתאים לי? ארז, אני רואה שהסתבכת קצת. אתה רוצה שאני אעזור לך? טוב, אני אסביר לך הכל. בישראל 1,150,000 מעשנים. בכל שנה מנסים 150,000 להיגמל לבד. 30,000 מעשנים מנסים להיגמל באמצעות תרופות מרשם. ו-70,000 מנסים באמצעות תמיכה, רפואה אלטרנטיבית ותחליפי ניקוטין. אדם שרוצה להפסיק לעשן, הסיכוי שלו, אם הוא עומד היום מולנו, הסיכוי שלו להיות לא מעשן בעוד שנה, הוא בערך 3-4%. זאת אומרת, מתוך 100 אנשים שמחליטים, אני זורק את הסיגריות, 3 או 4 לא יעשנו בעוד שנה מהיום. כיצד ניתן להגביר את סיכויי ההצלחה של מי שמבקש להיגמל מעישון? קודם כל, הרופא. רופאים חייבים להיות מעורבים. אנחנו יודעים שאם רופא רק אומר למעשן, מאוד חשוב לי שתפסיק לעשן, העישון מזיק לבריאות שלך. אני רוצה לעזור לך להיגמל מעישון. גם אם הוא לא עושה שום דבר מעבר לכך, הוא מכפיל את הסיכוי של האדם להיגמל. הוא מכפיל את הסיכוי ל6% או 7%. כאשר מדברים על תהליך של גמילה מעישון, יש צורך לעשות את ההבחנה בין המרכיב הפיזיולוגי, גמילה מהניקוטין, והמרכיב ההתנהגותי, ההשתחררות מההרגל לעשן. לשם כך פותחו אמצעי עזר רבים. נמנה את העיקריים שבהם. תחליפי הניקוטין מתחלקים בעצם לשניים. יש לנו תחליפים ארוכי טווח וקצרי טווח. תחליפי הניקוטין הקצרים שקיימים, שהם בעצם באים לספק גם את העניין האוראלי, לשים משהו בפה, או את הידני, ובעצם באים להיות עזרי המצוקה לזמנים הקשים יותר. אז יש לנו מסטיקים או גומי לעיסה של ניקוטין, גם באים בשני מינונים, 4 מיליגרם ו-2 מיליגרם. יש לנו גם סוכריות או לוחסניות שמשחררות ניקוטין, איתם צריך לשים או ללעוס אותם 30 דקות בפה עד שהן נמסות, והן חדשות יותר ויעילות כמו המסטיק. ויש לנו משאף ניקוטין שמחזיקים אותו בפה ונותנים שאיפה, הוא ממש גם נראה כמו סיגריה, מרגיש כמו סיגריה, אבל זה לא סיגריה, זה רק ניקוטין, ואיתו אפשר לשאוף כמה שרוצים כל פעם שמרגישים רעב לניקוטין. תחליפי הניקוטין קצרי הטווח זמינים בכל בתי המרקחת ללא צורך במרשם רופא, לעומת תחליפי הניקוטין ארוכי הטווח. ארוכי טווח הם מדבקות שיש אותם במספר גדלים, והרעיון הוא שים ושכח. זאת אומרת, מהיום שאתה מפסיק לעשן, אתה שם על עצמך מדבקה, משחררת ניקוטין לאורך הזמן, ואתה רגוע שלא יהיה לך קריז, שכל הזמן משתחרר לך ניקוטין אל הדם, וימנע את תסמונת הגמילה. העיקרון בשימוש בתחליפי ניקוטין הוא שהמעשן מחדיר לגופו את רמת הניקוטין לה הוא רגיל, ולא את 4,000 הרעלים הנוספים שבסיגריה. אז כמו שמישהו שמכור להירואין עשוי להשתמש באדולן, באותה מידה, מישהו שמכור לסיגריות, לעישון של סיגריות, עשוי להשתמש בתחליפי ניקוטין. והתחליפים האלה הם הרבה הרבה פחות ממכרים מאשר, בגלל איך שהם בנויים, מאשר הניקוטין שבסיגריות, ואז הם עוזרים למטופל, הם עוזרים למעשן, נותנים לו את הניקוטין הזה, מעבירים אותו את התקופה הקשה, ואז המעשן יכול לשים אותם בצד, ולהמשיך את החיים שלו כשהוא בעצם מעשן לשעבר, או גמול מעישון. מדבקות, מסטיקים, סיגריות דמי כאלה. יש איזה ניקורא משהו? אני יודעת מה זה? סוכריות, מסטיק. שמעתי על מדבקות, שמעתי על כל מיני דברים. אבל לדעתי בן אדם צריך לקחת אחריות על עצמו ולהבין שזה לא בריאותי וזה לא טוב. וכדאי מאוד להימנע מזה. בשנים האחרונות, לצד תחליפי הניקוטין, הולכת וגוברת מגמה של טיפולי גמילה באמצעות תרופות מרשם. קיימות היום בישראל שתי תרופות מרשם מוכרות ומוכחות שמסייעות לאנשים להיגמל מעישון. אחת מהן בשם המסחרי שלה נקראת זייבן, והשנייה נקראת בשם המסחרי צ'אמפיקס. שתיהן תרופות מרשם ולכל אחת היתרונות והחסרונות שלה. זייבן היא משמשת בעצם לגמילה מעישון כבר כמה וכמה שנים, ולנו המטפלים בישראל
יש כבר לא מעט ניסיון איתה. כל אחד מאיתנו, מהרופאים שעוסקים בגמילה מעישון, יש לנו כבר לא מעט מטופלים שרשמנו להם זייבן ולמדנו איך הם מגיבים. אנחנו מכירים את התרופה הזאת בעצם טוב מאוד. תרופה שנייה שיש היום, שנכנסה בעצם השנה לשוק בישראל, נקראת צ'אמפיקס. הצ'אמפיקס היא תרופה שנבנתה במיוחד כדי לגמול מעישון. זאת החברה שיצרה את התרופה הזאת, העמידה משאבים ואנשים ומעבדות במטרה אחת, במטרה למצוא תרופה שתעזור לאנשים להיפטר מהחולי הזה של גמילה מעישון, והם הצליחו. יצאה לנו תרופה מאוד טובה שנקראת צ'אמפיקס, שמשמשת אותנו בנוסף לזייבן או בנוסף לכל מיני כלים אחרים לגמילה מעישון. עכשיו, איך התרופות האלה עובדות? לכל תרופה יש מנגנון אחר לגמרי. אולי קל יותר להתחיל עם הצ'אמפיקס, מפני שאצל צ'אמפיקס המנגנון ברור, מפני שבנו אותה בדרך חכמה ומדויקת, בצורה כזאת שתעזור להיגמל מעישון. הניקוטין נקשר במוח לאזור מסוים, וגורם לשחרור של חומרים. החומרים האלה הם מה שגורמים לך להרגיש טוב, הם בסוף מה שגורמים לך לשלוח יד לקחת את הסיגריה הבאה. הצ'אמפיקס יודעת להיקשר למקום הזה שהניקוטין נקשר, למנוע את הקשירה של הניקוטין, לעצור אותו, אבל אז כדי שאתה לא תהיה לגמרי בדיכאון מזה שאין לך את הניקוטין הזה, היא כן יודעת לגרום לקצת שחרור של אותם חומרים טובים שהניקוטין היה משחרר קודם. התרופה מונעת מהנגמל את תחושת ההנאה מהסיגריה, ואף חוסכת את הסבל שבגמילה. ובתום 3 חודשים, הופך המעשן למעשן לשעבר. זייבן עובדת על ידי זה שהיא מונעת פירוק של החומרים הטובים, או לפחות חלק מהחומרים הטובים שמשתחררים על ידי הניקוטין, אז אתה מפסיק לעשן, ואז עוד פעם, הרמה של החומרים האלה לא יורדת כל כך, כי התרופה שומרת בעצם על הרמה שלהם שתהיה גבוהה, ובצורה כזאת אתה לא רוצה את הסיגריה, ואתה מצליח להיגמל מישהו. האם לתרופות מרשם אלה יש תופעות לוואי? כיוון שזה לא סוכריות, זה כדורים, אז כמו כל כדור יכולה להיות תופעות לוואי, ולכן חשוב ללכת לרופא המטפל, לבדוק האם אתה יכול להשתמש בכדורים. כדורים בטוחים ביותר, באירופה וארצות הברית כבר משתמשים בהם שנים רבות, בישראל הם יותר חדשים, אפשר היום לרכוש אותם כמעט בכל בתי המרקחת עם מרשם רופא. אפשר לשלב ואפילו מומלץ כדור ותחליף ניקוטין. למשל, מתחילים לקחת את אחד הכדורים, מפסיקים לעשן ומשתמשים במשאף כל פעם שקשה. לוקחים כדור אחר, מגיעים ליום הפסקת העישון, מכניסים מסטיק לפה. זה אחת מהשיטות הכי קלאסיות שהיום אנשים שבאמת רוצים להפסיק לעשן עושים, וכך מתגברים בעצם על תסמונת הגמילה ועל החלק הפיזיולוגי. מחקרים מצביעים על אחוזי הצלחה גבוהים במיוחד בקרב הנגמלים שנעזרו בתרופות מרשם, לעומת אלה שנגמלו לבד. בשנים האחרונות, לצד הטיפול היחידני, הולכת וצוברת פופולריות שיטת טיפול באמצעות סדנאות לגמילה מעישון. יש פה משהו כמו שאם עברתם את זה. בסדנאות, הרעיון המרכזי הוא שיושבת קבוצה של אנשים שכולם באותו מצב, נלחמים באותו הרגל, בנוסף לזה שהם עוברים ביחד את התהליך ועוזרים אחד לשני בעצות, גם יש פה עניין של לחץ קבוצתי. ואם לדוגמה אני אומרת לנגמלים להיגמל מעישון בין השבוע השני לשבוע השלישי של התחלת הסדנה, אז יש פה איזה רצון לבוא למפגש השלישי ולהגיד אני הצלחתי. כי אם אני לא הצלחתי, מה יגידו עליי שאר חברי הקבוצה? נכנס פה גם אלמנט של גם לחץ קבוצתי וגם קצת תחרות. אני אראה להם שאני יכול, אני מצליח, אני חזק בקבוצה. יש לי את החומר. את מקבלת המון כוח בסדנה. אם לא הייתה לי סדנה, לא הייתי מצליחה. ללא הסדנה והכדור של הצ'אמפיקס, לא הייתי מצליחה. עשיתי לעצמי כזה מנהג, כל יום אני לוקחת את הסכום של הכסף של אותה חפיסת סיגריה, אני מניחה אותו בתוך הכוס ומניחה לה. במקום זה אני לוקחת את הכדור. את הכסף כבר קיבלתי בחזרה. קודם כל את הבריאות שלי, את החיים שלי בחזרה. נרשמתי לקאנטרי, אני עושה מדיטציות, אני עושה יוגה, אני שוחה. מי ידע מה זה לצלול? בחיים אין דבר כזה. אין מושג כזה. אני מוצאת את עצמי במכון כושר. אני כושר? איפה? אחרי שתי קפיצות ואני... היום אני עושה שעה מכון כושר 3 פעמים בשבוע. החיים הם אחרים לגמרי, זה ורוד, זה עולם אחר לגמרי. בישראל, 22% מהמעשנים מנסים בכל שנה להיגמל מעישון.
בקרב המעשנים שמנסים להיגמל בכוחות עצמם, 3% מצליחים. בקרב המעשנים שמשתמשים בתחליפי ניקוטין, 17% מצליחים. בקרב המעשנים שמשתמשים בתרופה הוותיקה, 30% מצליחים. ובחדשה, 45. עשיתי צעד משמעותי וקפצתי למים. ועכשיו אני מרגיש כמו ילד קטן שזרקו אותו למים העמוקים. כן, אני יודע שצפויים לי קשיים. אולי אני אחלש, אתעייף, אולי יבוא לו איזה גל, מי יודע, אולי אפילו סערה. אבל אני אופטימי. ואני מעודד, בחיי. כי אני יודע שאבחר בשיטה הכי טובה בשבילי. אם תרצו, גלגל הצלה. אויש, ארז.